ערב טוב, והנה חדשות מכבי חיפה לערב זה. איתמר צ'יזיק מרוצה מפתיחת האימונים של מכבי חיפה. המנכ״ל סבור שהקבוצה שבונה רוני לוי חזקה מהעונה שעברה וסיפר על תחושותיו. צ'יזיק אמר, אני יכול להבטיח שמכבי חיפה תציג קבוצה חזקה שתתמודד על כל התארים. צריך סבלנות, אבל בסופו של דבר תהיה קבוצה חזקה מאוד. אנחנו אוהדים שבמשרדי המועדון מתייחסים ברצינות רבה מאוד לכל הפניות וכל המסרים שהאוהדים מעבירים בכלי התקשורת השונים, בכלי המדיה השונים. אנחנו מנסים לקבץ את כולם ולוציא מהם את המיטב וגם להתחשב איפה שרק אפשר בדרישות ובבקשות של האוהדים שהתיישרו יחד עם המדיניות של המועדון. ואנחנו ממשיכים לעשות את זה והרבה הרבה משאבים מושקעים לצורך העניין הזה. המועדון התחזק. המועדון התחזק גם בשחקנים זרים ושחקנים נוספים לקראת תחילת העונה. גם המאמן, גם רוני וגם ינקלה נשיא המועדון משקיעים יומם ולילה כדי למצוא ולהביא את השחקנים הטובים ביותר למועדון. שחקן הקבוצה רובן ראיוס עלול לצאת למחנה האימונים עם הקבוצה ב-15 ביולי במידה ולא ימצא קבוצה עד אז. בכל מקרה בקבוצה יעשו הכל על מנת שהשחקן ימצא קבוצה אחרת, כולל פיצוי כזה או אחר. לראיוס יש חוזה של כ-350,000 יורו לעונה, ואין הרבה קבוצות שיוכלו לעמוד בזה. במידה וכן יטוס למחנה אימונים, עוד יש סיכוי כי ראיוס יישאר בקבוצה. למרות הפרסום באחד האתרים כי בן סער כבר סיכם בקבוצה לארבע שנים, בן סער כרגע לא סיכם ולא חתם בקבוצה. וכפי שפרסמנו במועדון, עדיין מחכים לתשובה מהשחקן עצמו. בן סער מעוניין למצות את האופציות באירופה ורק לאחר מכן יחליט. בכל מקרה ישנם פערים כספיים בין הצדדים.